שלום, זה שוב אני, יובל מקיבוץ מצר שירותי רכב. הפעם אני רוצה לספר לכם על מחלקת הפחחות והצבע שלה. יצרני הרכב כיום מקפידים לצבוע כלי הרכב בצבעים על בסיס מים, ולא מדללים נדיפים שפוגעים בכדור הארץ. צבעים על בסיס מים המיוצרים במיוחד לשוק הרכב הם בעלי עמידות גבוהה לשינויי חום וקור ופגעי מזג אוויר שונים. אם אתם רוצים לחדש את מראה הרכב, לתקן שריטות קלות, מעיכות, או חלילה תיקון תאונה של ממש, חשוב שתגיעו למקום מקצועי שעובד עם צבעי המים המתאימים שאינם דוהים ואינם מתקלפים עם הזמן. מקום שברשותו תנור מתקדם בציוד ייעודי לצביעה. והכי חשוב, צבע הרכב מקצועי. בשביל לגוון ולהכין את הצבע המדויק לרכב ובשביל להחזיר אותו למצבו המושלם לפני הפגיעות, דרוש צבע עם ידע וניסיון ועם יד של אומן. אצלנו תמצאו את כל אלו, הצבעים, התנור, הציוד וכמובן האומן. מוזמנים להגיע ולהתרשם.